שהקדימו אותם. כל הספרייה המכובדת שהייתה פעם בחב"ד, הקדימו להם. ונורד להם, אנחנו מזל שלנו שברגע שהאזור הקדוש מתגלה תסתכלו אותם, שלפני 20 שנה, 22 שנה, היה קשה בכלל להשיג ספר קבלה. מכל הסוגים. ואם היית מוצא, אז היה ממש ביופי. עכשיו מאז שהאזור הקדוש התגלה, וברוך השם בזכות האזור הקדוש מכנו את מירון, זכות המלכות מקדש. כי זה מה שהיה בהתחלה, לא היה משהו אחר. אחר כך לאט לאט ברוך השם הגיע גם הרמ"ד והוז'ו וקדם פז ועין הרקע, ברוך השם באו הרבה כבר אחר כך, אבל הראשון שהופיע זה היה מקום מקדש. ואני חושב שניתן לבנם שרוצה לדעת להתחיל ללמוד אותו, זוהר הקדוש. זה הזוהר הכי מופע. והכין את מידר לדור הזה, ודור של הגאולה. ככה דעתי הייתה מיום שראיתי אותו, כשאני הייתי בישיבה של רבי וילה, בצפת, ופתאום ראיתי את המכרחים הירוקים, היה לו זה בלד, מהיציפייה, סיפסתי מזה. ומצאתי לא לסוף סוף הגיע הזוהר הקדוש, סוף סוף. אחרי הרבה שנים של פרחי שיגיע משהו. ועושה הגיע, ולמה, באמת זה עזר. וזו לך השנה שמתות מזרש, הופיע על הדרך, מפסל, וזה הגיע לישיבה של רב וילה, אז כמובן גם עם הצעני כמעט. הייתי שמה, וברוך השם, זה הביא הרבה ישועות למירון. זה הביא הרבה ישועות בכל ארץ. זה הביא ישועות בכל העולם. בלי זוהר הקדוש, חס ושלום, אי אפשר היה אפילו לחשוב איפה איזה מצב היינו היום. לא כדאי לחשוב את זה. אבל לא היה נעים לי לחשוב. אבל בזכות הזוהר הקדוש, זה נותן כוח לשכינה, נותן כוח למשיח, נותן נחת לקדוש ברוך הוא, מכיר את כל המדרגות של הקדושה. אין מדרגה של הקדושה, או של הצדיקים, או של המלאכים, או של המחקרות, שלא השתתפו בזה. אבל כנראה שגם צמח שמשתתף. לא היום. במזמן. הרי אם אתה רוצה כאלה מוחים בעולם הזה בכלל, אתה חייב לעבור דרך צמח שלי. מה אתם אומרים על זה? בספר אחד של תפילה, אין דף אחד שאני לא רוצה לתת 50 תפילות. וזה מה שהביא לפחות בספר. אני לא צריך לגמרי ספר קבלה. אני ברוך השם למדתי הרבה עם עבודת השם. עכשיו הראשי תיבות של עבודת השם, זין תת אמן של שירה. אז בגלל זה הבנתי שצריך לעשות שירה. בגלל זה גם הקפדתי במירון לבדוק שזה שירה. כשאני הגעתי לא היו חסידים בכלל. לא היו חסידים. היו רק המורכבים היו שהיו בהם בהילולה, השם ישמרנו, לא היו בדיוק מה, על פי התורה. ופוצץ שם הבלונים. בשבת אחד, כל הבלונים התפוצצו. ולפה התחילה הפעולה של הרישום. והתחיל לנקות, וכל מי שחשב שהוא חכם יותר מהרישום מול ברוכה, הנה יש פה הרב שטרן, הוא יכול להעיד. השמה של הרשב"י אחד נגד, יחיד נגד כולם. כולם רוצים לחסר אותי על מה, לא הבנתי למה. בסך הכל אמרתי לכם שאסור לעשות ככה, כהלכה. אם היינו מוכן את הסברירה, מה אני עשיתי תשובה בשבילי את הסברירה? נו. אני שכח בחורי תאים אותי, אני לתת לי נדע. הפקות הנשימה הוא עד הגאולה. בגלל זה כולם יודעים, גם הרשטיין וכל הרבים רבים מכירים את השמש, שאני נלחמתי בכל הכוח ולא פחדתי לעולם. ורבים רבים רבים ניסו לחסל את השמש, ולחסל את הסיכוי של הזוהר הקדוש, כן? ולחסל את הסיכוי שיהיה יום אחד מקום קדוש, כמו שראוי לו, רבי שמעון בר יוחאי, שהוא ראש הצדיקים. ואני בהתחלה ממש, אני החלתי והתפללתי והתחננתי לרבי שמעון שיביא את החסידים. ואני אם לא הייתי את החסידים, לא הייתי מסתדר לבד. בגלל שפתאום באו חסידים, אז אני לא לבד, אני לא יודע אם שהוא גלה לבד חרדים. אז זה עזר. אני מבטיח לכם שזה עזר הרבה. כן?
וברוך השם, אנחנו היום אחרי מה שעבר, וזה, הילולות החילולה, החילולה, הילולה. תהיו לכם הניסים של האוכל, נעשו כשאנחנו התחלנו לעשות אוכל, עם הרב עובדיה, שהוא ניצל בזכות האוכל שאנחנו התחלנו לעשות, שאני אמרתי לו לעשות, כשלא אמרתי, אתה רוצה לנצל. אני, כשאני מבטיח משהו, אני מקיים. אני מוקף. אני סיפרתי ברבים, רבים, אבל אני לא מקבל כאן. ואף פעם לא לקחתי שום תנועה. אבל תורה יש לנו טיפה. ואנחנו שמשים נאמנים של הרשב"י. ואני כל יום עובדי כמו הרב אברהם פיש, שאני מייקר, והרב יחזקאל, שאני מייקר, ואני אומר הרב משה, אני עדיין לא מכיר אותו מספיק, אבל זה בשם שמכיר אותו יותר. אבל בכל מקרה, זה היה מצב חשוב. אבל היום אנחנו במצב חדש. היום אתם במצב שחביבים כאן לכם דוגמה טובה, אם אתם רוצים להגיד מה זה קבלה. חבטן, מה זה חבטן? זה חוכמה, בימי התפארת מלכות. נכון? זה צמח שוקה. חגטן, זה תחס, צמח שוקים השוקה. עד רצון, שיבת ציון, מבשרת ציון, סכת זה בצמח שוקה. נורא תהיות, אדון הנפלאות, מלך מולד בגיל מלכות. בתיים, ומלות. סיפור חשובים, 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 מאוד. זאת אומרת שזה סוד אחד שכולל הרבה סודות. למה הוא כולל את רשב"י? איך הוא כולל את רשב"י? שם מחשבי זה שש פרטיות. ראשי תיבות, צפת, מירון, חברון, שם, בית לחם, ירושלים. שש פרטיות. זה בגומת חשב. זה בכל מתחילתכם, 450, ואם אתה עושה זוהר, אז אתה ממלא את האותיות, ואתה מקבל חותמת רשב"י. חותמת רשב"י על פי כמובן, מדויק להחליט, זה לא היה מעולם. שמישהו בא והציג הוכחה, חותכת על פי קבלה, ואני אין לי שאלה כאחד הוכחה. יש לי כבר אלפי אלפים. אז בגלל זה אני אשמה שאני אמן. בגלל זה אני קיבלתי הוראה מרבי שמעון בר יוחאי לדאוג למתוק מקדש ולעזור הקדוש שיתחיל להתפרש, זה הזמן. למה זה הזמן? אנחנו נמצאים בזמן אמת, זמן אמת זה גם צמח שני. חזון אמת זה רשב"י, צמנו כצמח שני. נכון? אני הודעתי עוד מאז שאני עשיתי תשובה ועד היום אני תמיד הודעתי מראש. אין לך מישהו שיכול להגיד שאני הודעתי משהו ולא התקדם. אני שמע שנאמן, אני לא תולד לך לסתם את זה שאני אשאר. ועכשיו יש לי תורה שאולה אליך. וזו המטרה שרבי שמעון נתן לו את האות, וגם קודם את התקציב, להתחיל לסוס, לעשות משהו. כי אני עד עכשיו, אתם יודעים, אני הייתי ביער, אני חייתי אכלו ביער, 13 שנה. אני יצאתי נהגי לנמני, אבל כשרבי שמעון רוצה, אין זו אגדה. הכל מוחשי. נכון? אנחנו נמצאים במצב קשה מאוד, עם ישראל חייב להתעורר מהר, מהר, מהר. זה עכשיו, אנחנו פה חושב שצריכנו בכלל לעשות, להתחיל לעשות את הדבר הזה. אבל תדעו לכם, שהמצב בעולם ובארץ קשה מאוד. ורבי שמעון מודיע לכם, שהמצב קשה. ואם אתם רוצים לנצל, אתם חייבים כולכם לעשות תשובה. כמוני, כולל אני. ובגלל זה אמרו שבתשובה הם מגיעים למקום שלא הולך צדיקים. למה? כי כולנו בדור הזה בתשובה. אז אנחנו כולנו בואים. נכון? אז בואו אנחנו נדבר עם גיון, תסתכל מה אתה רואה מסביבך. יש לך קורונה, שאתה חול, שאתה זה, כלומר. מה אתה פה מבינים שזה נוסעים קשים, קשים, קשים? זה עוד דברים קלים, זה דברים קשים. ותראו את השדמים האלו, זה אחרי שהרבה צדיקים, על מה שצענו 12 ימים וגם יותר, בשביל לבטא את הגזרה הזאת, שזה לא הספיק להתבטא, אלא בזכות בחלק מהם. אז זהו, אז אנחנו צריכים לשאול שאנחנו נמצא במצב, סופי, הגאולה, בגאות. השלבים הראשונים,
מתכנסים. אנחנו עוברים לשלב הבא. שלב הבא, תקורים למלחמה. אחרי המלחמה כוחה, אחרי הכוחה גם נחושך. אחרי הנחושך, מילוי התמשך. אבל בינתיים מגלים אשר בן יוסף. אני לא חייב לדעות. גם אשר בן דוד, אנחנו לא יודעים מי זה מילוי אם אתה רוצה להוריד, אני רוצה לפני שהוא יעלה. וזה שתי הצפוני שבקן הציפון. אבל, בכל מקרה, אנחנו יודעים מה שכתוב, אנחנו סומכים פחות או יותר ממה שכתוב. עד היום מה אמרו? שבזכות הזוהר הגענו מרחמים. בזכות הזוהר כתוב בואש. ואני לא הצליחו להוציא אותי מזה. רק אמרתי להם, אם כתוב, זה חייב שתהיה. אם כתוב, במפורש בהרבה מקומות כתוב. הסר שהתקיים, שאני התחלתי לפני 20 שנה להפיץ את המתון מדרש פה לנירון, לא, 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 זה לא פשוט, אבל לא חשבת, אז מה אני מתקדמים? למה הזוהר בעצם מחשבים צומחים? זה מצמיח, מצמיח, הזוהר הקדוש, זה עוצמה גדולה. אם עם ישראל יעשה זוהר הקדוש, אנחנו נעבור את כל המצב הקשה שלפנינו, את כל חבלי המשה הקשים שהם ממש נמצאים לפנינו, ממש פחות פחות. אנחנו נציל את עצמנו. עכשיו לא שאנחנו נקרא על זוהר ונציל את עצמנו. אלא עכשיו אתם כולכם תולדות אהרון, אתם יודעים שגם אתם זה מחשבי. שתתבות תולדות אהרון זה תן, תחנון, תחנון זה צמח של מי, מילויותיות רשבי. אז ידעתי שיהיה יום. מזל שבצד לנו. למה כולם אמרו שזה לא ייתכן ולא יכול, ולא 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 וכל הזמן לרדיפות. אבל לא חשוב, אנחנו ברוך השם. אם אני חי, ואני מצליח לעשות מה שאני רוצה, מה שאני נשבעתי שאני עושה. ולא חושב אני חי ומקיים, ממשיך ועושה, והולך ותומך ופותח. וברוך השם יש לנו הרבה אפשרויות, יש לנו הרבה כלים. מה שאנחנו מבקשים עכשיו, רק ראשון מבקש מכם דבר פשוט. הוא רוצה עכשיו אחדות בתולדות עמו. הוא רוצה שאתם תתחילו לקחת הדברים בידיים. הוא רוצה שאתם תהיו חוד החנית של הזרוע הקדוש של מתוק מדרש. ותדעו לכם שביחד אנחנו נצליח בגדול. זה ילך עכשיו כמו אש בזה קוצים. למה עם ישראל בנועשות זקוק לזה? ואנחנו עכשיו עובדים תחת פיקוח נפש. על עם ישראל. ואז אנחנו עכשיו מתאמים. גם הרב פיש וגם הרב חזקה שאנחנו עובדים אותו מאוד וגם הרב משה השם, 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 השם האיש למה? בשביל מציאות נפש כזאת זה ממש שהשם ניתן לו את הכוח ואם נותן לו כוח לא ככה בשנים להפיק מאמר ולהלך את זה ולפטר ולהתעקד ולא לבטר סוף הוא מתקיים הייתי, זה מתקיים נכון, הרב הפריש, ולפה אנחנו הולכים יותר ויותר חזק, אנחנו נעשה עיגולות של הרב הפריש, אנחנו הולכים, יש לנו כבר כביסה, גם בכותל, גם דוד המלך, גם קבר רחל, 24 שעות על 7 גורסים מתוק מדבש במקומות השוצים, כולל מירון, אתה לא יושב עם המדניה, ורחם נפגן. וזה הבשורות של עם ישראל. בזכות הכוח הזה, זה ייתן כוח לכל עם ישראל לקום. מהקושי שלכם, מהעול, שזה כל קשה, קשה, אני יודע שזה קשה. אני רואה, אני מכיר. אבל, עם כל זה, אנחנו לא יכולים לחלוט לעצמנו, לבטא. מה נעשה? ואיך הוא נלך? זה נורא קבע בשניים, שרק הוא מסתכל עלינו.
יש לנו רק את הצדיקים שאתם גורמים שם, אבל הצדיקים שם מעט שם. ובארץ המצב מאוד קשה. לא חשוב, אני נשארתי שמש. לא חשוב, אבל שמש נאמן. עדיף להיות שמש, משה רב, בדור הזה. למרב יש לו הרבה אחריות. אני שמש, אני מתחבא אחרי הרב. נכון? יפה. אז תדעו לכם, אנחנו עכשיו בפתח של הגאולה, פתח של מאורות חזקים מאוד שעומדים לקראת ישראל. קריסה כלכלית כללית לקרוב. קריסה כלכלית עולמית. למה המנובלים של הסדר העולם החדש הם שמים לנו איפוס? הם רוצים שכל מה שיש לכם בבנקים וכל מה שיש בבנקים של כל אחד הם מפסים את זה, עושים מלחמה, כל הכלכלה נופל, כל הבנקים איפוס. אם אתה לך מיליארד דולר, הוא היה לך דולר, אתה שווה. לא יהיה לך יותר. הם שתבלו לך לכל. מה יש לך? מי תתומך? איפה תרוץ? ממה תבקש? מי תצח? אתה כבר לא, כמו שאתה חושב היום, אתה חצי חצי, סמי. היא לא חופשית. חגע זה לא חופשית. חוץ מזה שתבין לו שהם גם לא רוצים אותנו שבורים. הם לא מחפשים את עם ישראל כשבויי מלחמה. הם לא מחפשים את עם ישראל כעבדים. הם רוצים לחסל את עם ישראל מהשורש שלו. גם בגוף וגם בנשמה, גם ברוחניות. והם כמעט מצליחים. ממש על הסף. אבל לא קשה, רבי שמעון אמר, תעשו זוהר, הכל יהיה בסדר. אז אנחנו מתנהגים לעשות זוהר. בכל מקרה, אנחנו תסתכלו ותתקעו אחרי צמח שלי, הרבה דברים אומרים לקרות, אנחנו נתחיל לחזר הרבה קידושים. קידושים שקשורים לתקופה, וגם על צמח שלי, וגם על רבי שמעון בר יוחאי. וברוך השם, ברגע שיש כבר זוהר במקומות הקדושים, ואתם תרדמו וחזרו לרב אברהם פריש ולמשפחת פריש, לפיץ. ותדעו לכם שכתוב שרבים יתפרנסו ואחרי הימים מסרות הזוהר הקדוש. אני מבטיח דבר אחד, שכל שני שעושה את זוהר הקדוש, אני ראיתי לקנות על כל אחד ואחד. לא אחד או שתיים, אלפים. כל מי שקורא זוהר, גמרנו. זה לאדם חדש. לא בשתי דפים ככה, קורא, זה באמת מציל אותו. ואז הוא מקבל שבועות, ואתה הכל משנה לו. הנה, אני מקבל עדויות מהאנשים שמנהלים את הגיסה, גם בכותל, וגם מרחלים, אני אומר פה, אנחנו מלאים. שמאז שאני צריך לעשות את הגיסה, הוא עד גם לימוד בזוהר, במקום הקדוש, התחילו ברוך השם, אבל מי שמרווה יותר טוב, הם נראים יותר טוב, אני מהיר, והדברים נראים יותר מחייכים. הרגשה הייתה טובה, יש לו מוחים, אל תשכחו מוחים לגדלות, בלי גם צמח שם. רבי שמעון נמצא בכל מקום בגולדה. אני יכול לקחת אפילו ספר הזה פשוט, שלום את השם, ועל כל דף אחד השם יצחת כתשאל לך את המונח כאילו שימלצה משאילי, ועל זה, ועל מי, ועל מה. יש. אבל המטרה שלנו זה רק לא זה. המטרה שלנו זה לפיד זוהר. שכל יהודי יהודי בבית השם יזכה למצא. אמן. אז אמרו לי, יש הרבה גסרות שיש שם בילדי, שהוא כל זה, אבל אני לא מוכן לקבל את זה. זה לא יכול להיות גאולה שלמה, בלי עם שלם. עם שלם יהיה גאולה שלמה. אם גאולה שלם בלי עם שלם, איך הוא יכול, מה יגיד המלך? זאת אומרת, שעם ישראל עכשיו בכל מקרה יבוא ניסה, ומי שישמע מנסה זוהר, אז פותרים אותו מהחבלים השיעה.
אבל מי שלא ישמע, הוא יעשה כמו גליזה קשה, וזה טוב משהו שיבוא למטה ולא למעלה, וגם אם כאלה. אבל מה לעשות? אנחנו לא שופטים. אנחנו יהודים ונסים לעשות מה שיכולים, מה שהכל מכל נתן לנו את הכוח לעשות. מה אנחנו עכשיו לעשות? הדבר הראשון זה לגרון זאת ולפיד זאת. קודם כל זה לא עולה לנו כסף, הוא כבר נמצא כמעט בכל מקום מכינה. אין דבר כזה, אף מקום לא היה דבר כזה. כשנוגעים דבר, סדר קבלה, ביד. זה לא סדר קבלה, זה יותר גמור מקבלה, למה זה השורש של הקבלה. אז אני מסביר לכם, כשהזוהר הקדוש, בפרשת הראשון, הוא נראה כמו שכל פשוט. נכון? אז אני אומר בהפלא, הנתיב הראשון מלמד בנתיבות חוכמה, זה שכל פשוט. אבל זה לא נמשק אפשרות, אבל נשמע. למה? זה הפור, הפשוט, זה קוץ. אחר כך חייב להתרחב. אם לא יתרחב, איך היו פה לעם ישראל פה, וזה, היינו מוכנים לעשות את זה? ובחור מוכן לעשות את זה? לא. אז הוא חייב שזה זה התרבות. אז עכשיו, מהתרבות, מהפרט לכלל, לכלל, לפרט. ואחר כך יש הכלל שפולט כולו בכלל. נכון? זה היסוד. פולט תודה, מלכות. אבל המלכות היא רגע מה אין הכלום. היא מקבלת רק מה שמשפיע על היסוד, אז היא יכולה לעשות. אבל בואו נגלה לכם על יסוד קטן. אתם רוצים שפע? וגם זה מה שלי. אתם רוצים לתקן נפשך? נפשך. וגם זה מה שלי. אתה חייב לתקן את המידות. תיקון המידות זה גם זה מה שלי. אבל גם מידות עצמות זה מה שלי. מידות. גם זה מרשיבים. אני יכול להכין בן את התפילה, להתפלל, וכל פעם שאני רואה את זה, זה מרשיבים, אני מתחיל לטוב. אבל רק אחרי שמה ישראל, למה שהוא מרשיבים. אתה מבין? אז לא חשוב, אני חי את החידוש של זה מרשיבים, שהוא כולל הרבה אלפים חידושים, יש לנו 15,000 חידושים, רשומים. עשרות אלפים נתנו בשטח במדינות. וברוך השם אנחנו שמחים בחלקנו, אנחנו לא מחפשים לא כבוד ולא סיפורים. אנחנו משהו מחפשים שיבוא הגאולה והרחמים. עכשיו הגאולה והרחמים, מה הגאולה שלו? משה. משה, במילוי אותיות, צמר שני. אני חושב שנתתי לכם הרבה היום, אבל התכוונתי לכם. למה התכוונתי לכם? למה אם לא נעשה לי להביא לכם קצת חידושים שלא ראיתם מעולם ולא תתפעלו קצת מהשם? מה יהיה? הפסקתם להתפעל מהשם? ובזה בטוח. ובזה בטוח. גם אני נפלא את המקורה. כולם שתים אותם מקובלים ונזכרים מהם מוכים. איך הוא יכול לבובל במוחים? עכשיו, זה היום בחירה של כל אחד ואחד ישראל. אבל היום שאלו מלמד מיוחד, אמר זה באמת ספר תאום. התולות אהרון. אז זה התולות אהרון, אני מקווה, אני כבר לא רגיל לדבר, אבל אין היום להניבר לי. ואני מקווה שזה יהיה לכם למסר. אני מקווה שהנוכחים פה ימשיכו את המסר הזה הלאה בתנועה ובעם ישראל, שיהיה בצורה שהגאולה קרובה, המשיח עומד להתגלות, הצרות הולכים להתרבות, אבל אם נעשה זוהר הקדוש, מספיק.
נביא רחמים מורים לעם ישראל. אז כולם ירחם. חזק וברוך. יישר כוח גדול למורנו ורבנו רבי האיש שהייתה שגילה לנו מעט מעט מאורות וסודות התורה שאנחנו ודאי ניקח את זה לעוד שנים קדימה וגם אז ייקח לנו עוד הרבה הרבה שנים לתפוס אפילו מעט מזהר ממה שמורנו ורבנו לימד אותנו. נתפלל הקדוש ברוך הוא שנזכה משהו קטן להבין ולקחת איתנו. דבר אחד נבענו שעל זה מורנו ורבנו דיבר בלי הרף, החלק של הזוהר הקדוש והחלק של האחדות, שנזכה מהרה לביאת משיחנו, רוח אפנו במהרה בימינו, אמן ואמן. אמן. אמן ואמן. אמן. אמן. אמונה. שירה וזמרה. מישהו יודע על האבדה של משה?